אשת חיל מי ימצא, ורחוק מפנינים יכרה. בטח בלב בעלה ושלה לא יחסר. גם מלטה אותו טוב, ולא רע. כל ימי חייה, דרשה צמר פשטים וטס בחפץ כפיה. הייתה כאוניות סוחר ממרחק תלווי לחמה, ותקום בעוד לילה ויתן טרף לביתה וחוק לנערותיה. זה ממס הדבת יקחהו, מפרי, כפיה, תנתה קרים. חגרה בוז מותניה ותעמת זרותיה, תעמה כתוב שכרה, לא יחבא בלילה נראה. ידיה שלך בקישור וכפיה תמחופה לך. כבר פרסה לעני וידיה שלך לאביון. לא תראה לביתה משלג, כי כל ביתה לבוא שנים. מעבדים עשתה לה, סס והרגמה לבושה. נודע בשערים בעלה בשבטו עם זקני הארץ. סטין עשתה ותמכור וחגור נתנה לכנעני. עוז והדר לבושה ותשחק ליום אחרון. פיה פתחה בחוכמה ותורת חסד על שונה. סוף יהיה הליך עוד ביתה ולחם עצלות לא תאכל. קמו בניה והיה שורוע בעלה ויעללה. רבות בנות עשו חיל, ואת עלית על כולנה. שקר אכן ועבר ליופי, אישה יראת אדוני היא תתעלל. נו להם פרי ידיה ויעללו אב בשערים מעשיה. One day, baby, we'll be old. Oh, baby, we'll be old and think of all the stories that we could have told. One day, baby, we'll be old. Oh, baby, we'll be old and think of all the stories that we could have told. One day, baby, we'll be old. Oh, baby, we'll be old.